טוב, ברשות ראש הישיבה, הרב סבתו, אנחנו נעסוק היום בסדרה של נושאים שוודאי חלק מהם נידונו בשיעורים היומיים, אבל המבט הכללי הוא חשוב. וייתכן שיהיו גם כמה נקודות מחודשות. אז המשנה בעין ג' כשמונה את המלאכות, כידוע, מונה אותם לפי סדר ענייני, כאשר הקבוצה הראשונה של המלאכות היא מה שהגמרא קוראת סידור עדפת. הזורח, חורש, הקוצר, המאמר, הדש, הזורע, הבורר, התוכן, המרקד, הלש והאופה. כל הסדרה הזאת היא סידורא דפת, דהיינו מה שמביא אותנו לאפיית פת. אחר כך יש סדרה של הכנת בגד, אחר כך סדרה של כותב, הרב סבתו עמד על זה באחד השיעורים בהרחבה. אנחנו רוצים להתמקד בסדרה הראשונה, שלכאורה היא שייכת לעולם הצומח, אבל למרות ששתי המלאכות הראשונות הן ודאי מובהקות כמלאכות בצמח, הזריעה והקצירה, לגבי המלאכות הבאות זה לא פשוט, מפני שהבישול, האפייה, הגמרא אומרת עליה שזה שהמשנה נקטה אופה, זה מפני שנקט תנא דידן סידורא דפת, אבל בישול הוא לאו דווקא דפת ולאו דווקא בצומח. אמנם במשכן היה בישול סממנים, זה הבישול שהיה במשכן, שהסממנים הכוונה לצמחים שהם משמשים לצביעה, אבל הגמרא אומרת, איימן דשדה סיכתא לאתונה, חייב מישהו מבשל, אפילו על דומם, הוא לוקח חימר ושם אותו בתנור להפוך אותו לחרס, אז הוא חייב משום מבשל. והגמרא אפילו עוד אומרת פשיטה. היימן דשדה סיכתא לתנורא חייב משום מבשל? פשיטה. מה עוד התאמה לשירור עם הרקע מתכוון? רפויה וכו'. אבל זה שיש בישול גם בדומם, לא רק בצומח ובחי. מה מבשלים? מבשלים אוכל, אבל לא. אפילו דומם. הוא גם כן בגדר מלאכת מבשל, מלאכת אופה. השאלה היא, מה קורה עם כל הסדרה הזאת שבין זורע וקוצר לבין אופה? יש לנו מאמר, דש, זורע, בורר, תוכן, מרקד ולש. והנה, לגבי הראשונה שבהן, דיינו זאת שהכי קרובה לקוצר, המאמר, מצאנו מחלוקת מפורשת בגמרא, בדף עין ג' עמוד ב', המאמר אמר, אצלנו כתוב בגמרא רבה, אבל זה מיד מתוקן בצד, בשם ראשונים, כבר ברבנו חננאל, זה מופיע בגרסה רבה. אמר רבה, היימן דחניף מלחה ממלחתה, חייב משום מאמר. כלומר, מי שאוסף מלח מהמקום שבו מייבשים מי ים בשביל להפוך אותם למלח, חייב משום מאמר. אביי אמר, אין הימור אלא בגידולי קרקע. אביי חולק ואומר שלא, הימור הוא רק בגידולי קרקע. אז באופן פשוט, הכוונה היא לצמחים. הכוונה היא שבהמשך לזורע וקוצר, גם מאמר, הוא מאמר את הצמחים שגדלו, את התבואה, את פירות האדמה. ומה יהיה הדין לגבי מי שמאמר ביצים בלול? יש לול עם תרנגולות שמטילות ביצים, והוא אוסף את הביצים יחד
לערימה אחת או לסל אחד? האם הוא יהיה חייב משום מאמר? נשאיר את השאלה הזאת בינתיים פתוחה ונחזור אליה בהמשך. המלאכה הבאה היא הדש. בדש אנחנו יודעים שנחלקו תנאים בדף עיני עמוד א' לגבי הפוצע חילזון. רבי יהודה אומר פציעה בכלל דישה, אמרו לו אין פציעה בכלל דישה. מה רבא מאיתא דרבנן? כסברי אין דישה אלא לגידולי קרקע. ידוע שהמושג גידולי קרקע הוא מושג בעל משמעות כפולה. מצד אחד, גידולי קרקע במקומות מסוימים פירושו מה שצומח מהאדמה, שגדל מהקרקע. התוספות בעין ג' עמוד ב', דיבור המתחיל לפרק, מביא את הגמרא בבבא מציעא שאומרת, מה דיש מיוחד שהוא גידולי קרקע? יצא החולב והמגבן וכולי שהם בבעלי חיים. אז יש גידולי קרקע שהוא במובן מצומצם, מה שגדל מהקרקע. אבל יש גם גידולי קרקע במובן רחב, שכולל גם את בעלי החיים. והתוספות מביא גמרא בעירובין, שאומרת שבעלי החיים נקראים גידולי קרקע. מדוע? מפני שהם גדלים בעזרת הצומח. הצומח מן הקרקע הוא מקור גידולם של בעלי החיים. אז יש לפעמים שימוש בביטוי גידולי קרקע במשמעות הזאת. השאלה היא למה רבא התכוון כאשר הוא אמר שרבנן סוברים שאין דישה אלא לגידולי קרקע. האם הוא מתכוון שמלאכת דש היא רק בצמחים, או שהוא מתכוון בצמחים ובעלי חיים לפוקי משהו אחר. אז מה זה המשהו אחר? הרי פה נחלקו רבי יהודה ורבנן לגבי חילזון, אז אולי רבא מתכוון שלפי רבנן אין דישה אלא בגידולי קרקע, כולל גם בעלי חיים, אבל לא כולל דגים. כי החילזון הוא בים, הוא דג, וזה לא בכלל גידולי קרקע. יכול להיות שזה הפירוש של דברי רבא. אז לגבי הדבר הזה, יש לנו מחלוקת בתוך התוספות, בין רבנו תם לרי. אם אתם, אני בטוח שלמדתם את זה, אבל תסתכלו ליתר, להיזכר, בתוספות בדיבור המתחיל מפרק בעין ג' עמוד ב', שהגמרא אומרת על מנד שדה פיסה לדיקלה ואתר תמרה שהוא חייב משום מפרק, ורשי פרש שהמפרק הזה הוא דש. רבנו תם חולק, הוא אומר, הרי מצינו בדף צדיהי לאלן שחולב חייב משום מפרק, וחולב הוא לא יכול להיות דש. למה? כי הגמרא אומרת במקום שלמדנו כרגע שלרבנן אין דישה אלא בגידולי קרקע ולא בבעלי חיים. ככה הבין רבנו תם. רבנו תם מבין שהגידולי קרקע שרבא מדבר עליו זה לא חילוק בין בעלי חיים ביבשה לבין דג, אלא זה חילוק בין צמחים לבעלי חיים. הוא אומר ש כיוון שלרבנן אין דישה אלא בגידולי קרקע, אז לא יכול להיות שהחולב חייב משום דש. ואל תאמר לי שזה כדעת רבי יהודה, כי זה דוחק לומר שהברייתא בדף צדיה היא כדעת רבי יהודה בלבד, שרבי יהודה סובר שיש דישה גם בבעלי חיים. אלא רבנו תם אומר שמפרק זה בכלל לא דש, אלא מפרק זה מלאכה אחרת, זה שהוא ממחק את הדד של הבהמה, וזה בגלל זה הוא חייב משום מפרק. זה דעת רבנו תם. כלומר, שמה שאמר רבא בדעת רבנן, במחלוקת של רבנן ורבי יהודה לגבי חילזון,
שאין דישה אלא בגידולי קרקע, פירושו של דבר רק בצמחים. לפי זה ברור שהבאי שאמר אין מאמר אלא בגידולי קרקע, הוא גם כן מדבר רק על צמחים, לפי שיטת רבינו תם, ולא על בעלי חיים. שאלנו מה לגבי ביצים. רבינו תם שאומר שאפילו דש הוא רק בצומח, אז מסתבר שגם מאמר כך, כי הרי הסיבה שדש הוא בצומח זה מפני שזה המשך לקוצר. הקוצר הוא זה שמאמר ואחר כך דש, ואתה אומר שדישה זה רק בצמחים, אז ודאי שגם מאמר רק בצמחים. זה לשיטה, אתה בא, יוצא שרבא מוכרח לסבור כרבי יהודה. רבא לא יכול לסבור כרבנן לפי רבנו תם. כי רבא אומר שאפילו אימור קיים אפילו בדומם, לא רק בבעלי חיים. טוב, אבל בכל אופן, זה לא מחלוקת של, שהמחלוקת של רבא והבאי היא המחלוקת של רבי יהודה ורבנן. זה ודאי לא ככה, כי אפשר לתאם את אחד מהם עם שתי הדעות האחרות. זה לא מוכרח להיות כתנאי. אבל בכל אופן, יש פה כיוון מסוים שנובע מדברי רבינו תם. לעומת זאת, רי אומר לא כך. רי אומר שהמפרק הוא באמת דש, כמו רשי. וחולב שהגמרא אומרת בצדי ה' שזה משום מפרק, זה כדעת רבי יהודה. תראו את התוספות בצדי ה' עמוד א', שהיא בשיטת רי. החולב משום דש הוא כדברש הקונטרס, ואת יברית כרבי יהודה. דאמר יש דישה שלא בגידולי קרקע, כדי פרישית לעיל, וכן נראה לרי. מוכיח שהברית הזאת יקרה ביהודה. טוב, בכל אופן, אז מה רי אומר? רי אומר שבאמת נחלקו, רבי יהודה ורבנה נחלקו בעלי חיים, והלכה כרבי יהודה, לכן הברייתא בצד יהי אומרת שהחולב הוא משום דש. ועוד הוכחה שהלכה כרבי יהודה מביא רי מהגמרא בכתובות לגבי גונח שמותר לו לנוק כלאחר יד, מפני שבמקום צער לא גזרו רבנן. וזה מאמרה של המורה. אז רואים שיש איסור, יש איסור של חולב, באיסור דאורייתא של חולב, שהוא בגלל שהלכה כרבי יהודה, שגם חולב הוא משום, יש גם בבעלי חיים איסור של דש. ואם כן, אז זה מסביר לנו את העניין שלמה חולב הוא משום דש, מפני שהלכה כרבי יהודה. לפי רבנן, באמת, באמת לא צריך להיות איסור דש בבעלי חיים. שיטת הרמב״ם בעניין הזה מעוררת שאלה. תראו בבקשה את המקור במקור זין בהלכות שבת. הלכה ח', זה נדמה לי הלכה ז', אבל כתוב פה הלכה ח'. טוב, הדש כגוגר את חייו, ואין דישה אלא בגידולי קרקע. והמפרק הרי הוא תולדת הדש. החולב את הבהמה חייב משום מפרק, וכן החובל בחי שיש לו אור חייב משום מפרק. אז הרמב״ם פוסק שיש מלאכת דש גם בבעלי חיים, גם לגבי חליבה וגם לגבי פציעה של בעל חיים, כמו חילזון. מה טעמו של הרמב״ם? הרי לכאורה מחלוקת רבי יהודה ורבנן, אז נראה איך המגיד משנה מסביר את הרמב״ם. הוא מביא את המחלוקת של רבי יהודה ורבנן, ואחר כך מביא את הברייתא של החולב שהוא משום מפרק, ואומר
ולדבריהם, אף על פי שאמרו, אין דישה אלא בגידולי קרקע, בהמה נקראת גידולי קרקע. מבואר בקצת מקומות בגמרא, שבהמה היא גידולי קרקע. ומוסיף אחר כך, אבל מה שכתב, שהוא מפני שהוא מפרק שביעית הולדה, דדע שהיא מסברתו, זל, כמו שכתבתי למעלה, שאף על פי שאין דישה אלא בגידולי קרקע, זהו דווקא למעט חילזון וחיוצא בו, רוצה לומר דגים, הגדלים בים, שאינם נקראים גידולי קרקע. אבל בהמה חיה ועוף, קרויים הם גידולי קרקע. זה דעת רבנו זל, וחלקו עליו. כלומר, גם מגנישנו רוצה שהרמב״ם יפסוק כרבנן. הוא לא חושב שהרמב״ם פסק כדעת יחיד. הרמב״ם פוסק כרבנן. והחולב חייב משום דש כרבנן. מה שרבנן חלקו על רבי יהודה ואמרו שאין דישה לה בגידולי קרקע, הכוונה היא כולל בעלי חיים חוץ מדגים. אז ממילא הוא פוסק כרבים, הברייתא בצד יהיה כרבים, וזה שבחילזון חכמים אומרים שאין דש, זה מפני שזה דג ולא לא חיית יבשה, וגידולי קרקע זה רק שייך בחיות יבשה. כך אומר המגיד משנה שזו דעת הרמב״ם, וחלקו עליו. מה חלקו עליו? רבנו תם אומר שזה לא נכון שחולב הוא משום דש, ממילא פציעה ודאי שלא תהיה משום דש. רי סובר שההלכה היא כרבי יהודה, ולא כרבנן. טוב, אבל לכשנמצא לומר, נראה שהרמב״ם באמת לא מסתדר בכלל עם דברי המגיד משנה. מדוע? יש לנו מקור בהלכות מעשר שני, במקור מספר י', שהרמב״ם כותב בו כך, אין נלקח בכסף מעשר, אלא מאכל אדם שגידוליו מן הארץ, או גידולי גידוליו מן הארץ, כגון הפרט המפורש בתורה, בבקר ובצון, ביין ובשכר. לפיכך אין לוקחים בכסף מעשר מים ומלח, כמהים ופטריות, לפי שאין גידולי מן הארץ. אז הדבר היחיד שהרמב״ם מוציא ממה שמותר לקנות בכסף מעשר, זה דומם, מים ומלח, או כמהים ופטריות. אם הוא פטריות, הם גם כן לא גידולו מן הארץ. למה? כי הגמרא אומרת בברכות שהקמאים והפטריות מהאוויר הקרה בו, הם לא גידולי קרקע. הם לא גדלים מהאדמה. וזה דבר ידוע, שהקמאים והפטריות הן יכולות לגדול בכלל בלי מצא של קרקע. הן יכולות אפילו לגדול או רק ממים, או גם באוויר אפילו. פטריות יכולה לגדול אפילו ולגדול באוויר. זה ברור שמה שהחזל אומרים שם, שמאוויר הקרה בו, זה דבר פשוט מבחינה מציאותית. אז מה הרמב״ם אומר? הרמב״ם אומר שהגידוליו מן הארץ, זה כולל בקר, צאן, יין, שחר, אבל לא כולל מים ומלח ופטריות, זה הכל. הוא לא מוציא דגים, והמקור שלו, זה הגרא מציין את זה. המקור של הרמב״ם, הגרא בעירובין, מציין את זה מהספרה. תראו את המקור הקודם, מקור ט', בספרה, בברייתא דרבי ישמעאל המפורסמת של י"ג מלמדות שהתורה נדרשת בהם. אז הברייתא אומרת, טוב, קודם יש פרט וכלל, אחר כך יש כלל ופרט וכלל. פרט וכלל כיצד? כי ייתן איש אל רעהו חמור או שור עושה פרט, וכל בהמה לשמור כלל. פרט וכלל, נעשה כלל מוסיף על הפרט. זה הדין של פרט וכלל. מכלל ופרט וכלל כיצד, ונתתה כסף בכל אשר תאווה נפשך כלל, בבקר ובצון ביין ובשכר פרט, ובכל אשר תשלחה נפשך חזר וחלל, כלל ופרט וכלל, אי אתה דן אלא כאין הפרט. לומר לך, מה הפרט מפורש? דבר שהוא ולד ולדות הארץ וגידולי קרקע, אף אין לי אלא כל דבר שהובלד ולדות הארץ וגידולי קרקע, יצאו כמאים, חסרה פה המילה ופטריות, יצאו כמאים ופטריות. כלומר שהספרה אומר שהדבר שמוצא מהכלל של מה שמותר לקנות בכסף מעשר שני, זה רק
קמעים ופטריות. כלומר, זה כולל כל בעלי החיים, כל הצמחים, כל בעלי החיים, ורק דבר שהוא גדל מהאוויר, או שהוא דומם. מה עם דגים? דגים הברייתא מוציאה מן הכלל? לא. הרמב"ם מוציא אותה מן הכלל? לא. הרמב"ם אומר שמפני שצריך דבר שגידוליו מן הארץ, לכן לא לוקחים מים, מלח, קמעים ופטריות. למה הוא לא אומר דגים? אם זה נכון מה שאומר המגיד משנה, שלפי הרמב"ם דגים הם לא גידולי קרקע, אז קודם כל זה נגד הספרה, מפני שבספרה היה צריך להיות כתוב שהם להוציא דגים. אבל הרמב"ם ודאי שצריך בהלכה להגיד מה הדין של מעשר שני, והוא אומר כל דבר שגידולו מן הארץ, כולל בעלי חיים וצמחים, ורק לא דומם מים ומלח, או קמעים ופטריות שהם גדלים מהאוויר. אז משמע בפירוש שהרמב״ם סובר שדגים הם כן גידולי קרקע. אז אם הוא סובר שדגים כן גידולי קרקע, והוא בכל זאת פוסק שאין דישה אלא בגידולי קרקע, כן? אני חוזר למקור זין להלכה האחרונה, הדש כגוגר את חייו ואין דישה אלא בגידולי קרקע, אז פירוש הדבר שהוא כולל בדבר הזה גם דגים כרבי יהודה. דיינו שהוא פוסק כרבי יהודה, כמו שאמר רי. כמו שאמר רי, רי רק אמר את זה לחלק בין צמחים לבעלי חיים. הרמב״ם אומר שהוא פוסק כרבי יהודה, כולל הכל, כולל דגים, כולל כל דבר שהוא גידולי קרקע במובן הרחב של המילה, והדבר היחיד שמוצא מן הכלל זה הדומם. להגיד לך שאין או דומם או נאמר פטריות, כן? מה פירוש הדבר שאין דישה אלא בגידולי קרקע? נגיד אדם ייקח חול מהקרקע של הים, כמו שאנחנו בשפת הים רואים חול כזה שהוא מלא במים, לוקח את הקף של החול וסוחט אותה. סוחט, מוציאים ממנה את המים. זה לא דש. למה? כי זה לא גידולי קרקע. או נגיד פטריות. פטריות שהרמב"ם אומר שהם לא גידולי קרקע. אדם יכול לסחוט פטריות בשביל להוציא מהם נוזל. הוא יהיה פטור, הוא לא חייב משום דש. אין דישה אלא בגידולי קרקע. אבל דג או כל בעל חיים אחר, הוא בכלל גידולי קרקע לגבי דישה, כדעת רבי יהודה, שהתוספות רי הוכיח שהלכה כמותו. כך סובר הרמב"ם. כן. בסדר, זה בדיוק העניין. כיוון שהמושג גידולי קרקע, זה דבר שהוא מצוי ברמב"ם הרבה פעמים. זה דבר ידוע, שהרמב"ם הרבה פעמים משתמש בביטוי של הגמרא, אבל במשמעות אחרת. הוא משתמש בביטוי של הגמרא, זה נכון, אבל בגמרא זה באמת זה צמחים לעומת בעלי חיים. אבל הרמב"ם, שהוא פוסק כרבי יהודה, הוא אומר לך, אין דישה אלא בגידולי קרקע, ולא משהו לא גידולי קרקע במובן הרחב. משתמש באותו ביטוי, הרי הביטוי גידולי קרקע מופיע, כפי שאמרנו, בשתי משמעויות. עכשיו תראו, מה הסברה, משני כיוונים, מה הסברה להגיד שדג יהיה שונה מבעל חיים אחר? מה פירוש שהוא לא גידולי קרקע? ממה חי דג? דג חי בדיוק כמו בעלי חיים ביבשה, הוא חי מצמחים מבעלי חיים. הדגים ניזונים מצמחים מבעלי חיים, או צמחים שגדלים בקרקע הים, או דגים אחרים, או כל מיני יצורים שבים. ככה הדג חי, אז מה פתאום להגיד שדג הוא לא גידולי קרקע? זה דבר אחד. דבר שני, לגבי מלאכת שבת. לגבי מלאכת שבת, אם אנחנו אומרים שדש הוא יכול להיות גם בבעלי חיים, כלומר שזה לא צריך להיות דווקא דומיה דה סממנים, זה לא דווקא צריך להיות דומיה דה קוצר, והיה במשכן, היה במשכן הפציעה של החילזון, זה היה במשכן. אם אתה אומר שחולב הוא דש ופוצע, זה אותו דבר כמו חולב, הוא מוציא דם מה... והיה במשכן פציעה של חילזון, אז למה להגיד שדג יהיה שונה מבעל חיים של היבשה?
פשוט מבחינת הסברה אי אפשר להבין את התירוץ של המגיד משנה. הוא לא מדבר על המקור של, של הרמב״ם ממעשר שני והספרה. מה הסברה להגיד דבר כזה? שדגים יהיה להם דין אחר מאשר בעלי חיים של היבשה. לא מבחינת המושג של גידולי קרקע, שהם בעצם גם כן גידולי קרקע כמו הבעלי... זה סתם, זה משהו שרירותי, אתה אומר, טוב, הוא בים ולא ביבשה, זה לא נקרא קרקע, אבל תחשוב מה, כאילו, מה העניין בזה? ביותר שאנחנו אומרים שהרי במשכן היה בדיוק הדבר הזה של פציעת חילזון, שזה בדיוק החולב לדעת רבי יהודה, אז למה לחלק בין דגים לבעלי חיים אחרים? כן, נווה. כן. בסדר, זה, אני לא חושב שזה קושיה. הגידולי גידוליו הוא בא לפרט שתבין שגידולי קרקע זה לא רק צמחים, אבל הוא אומר הרי זה בפירוש, שחולב ופוצע בעל חיים הוא גידוליו. אז נכון, הוא לא כתב שזה גידוליו וגידולי גידוליו. דענו שהוא גם ניזון מהקרקע, זה גם נקרא גידולי קרקע. אבל זה עולה מתוך הדברים. לא בכל מקום הוא מפרט את כל ה... כן. למה להיאחר את זה דווקא לאוכל של... כן. למה להיות צמחוני? אבל פה, מה ההיגיון לחתוך בין בעלי חיים למוזרון? ההיגיון הוא שממקום מסוים בסדרה הזאת של סידור הדפת, אנחנו כבר הולכים לכיוון האופה ולא לכיוון הקוצר. זה בדיוק מה שאני רוצה לדון פה. כן, אז יהיה גם דומני. אז לא אומר את פה ולא ממה בעלי מלח. ההיגיון קשה להבין שגם שבעלי חיים יהיו כך ייחודיים בעניין הזה של דעת. העובדה שבמשכן היה חילזון ודישה של בעלי חיים, זה דבר אחד. אתה שואל למה לא להרחיב את זה גם על, למה לא להרחיב את זה גם על דוממים? טוב, זו נקודה מעניינת, אני לא, אין לי תשובה ברורה. זה כאילו היה מתבקש, אם הופיע הוא גם בדומם, כמו שאמרנו, גם בסיכתא לתנורא, אז אולי גם בדש היינו צריכים להרחיב את זה. למה להגיד שזה לא? אני לא יודע לענות על זה, אבל בכל אופן ברור שהרמב״ם מרחיב את המושג של ה... זה לא הרמב״ם, זה רבי יהודה. מרחיב את המושג של הדש לכיוון של כל דבר, חוץ ממשהו שהוא לא שייך לבעלי חיים, כן. עוד פעם, מה הוא אומר? שמה? שבאמת עושים כרבנן, אין נישה אלא בזרי קרקע, אבל זה נכון לגבי דש, שלא לגבי התרדות של דש. טוב, זה דבר תמוה כשלעצמו. מה זאת אומרת? שהתולדות, אם יש כלל כזה שדישה, זה דבר שהוא שייך למלאכת החקלאות, אז אתה אומר, התולדה יהיה בדבר אחר לגמרי? זה... טוב, אני לא יכול להתווכח עם רבי אברהם בן הרמב״ם, אבל אני אומר שבאופן פשוט, האמירה הזאת של גידולי קרקע לפי הרמב״ם היא אמירה ברורה, שזה כולל את כל בעלי החיים. זה כולל את כל בעלי החיים, הוא לא מחלק גם לגבי שבת וגם לגבי מעשר. לגבי שבת הוא אומר... החובל בחי שיש לו אור. זה כל כך בולט שזה לא יכול להיות כמו המגיד משנה. המגיד משנה הרי טוען שזה רק חי ולא דג. מה, דג הוא לא חי? שיש לו אור. אור הדג, יש על זה גמרא בשבת לגבי ההכשר של אור הדג לתפילין.
יש דג הוא חי שיש לו אור. ואם זה חיית ים כמו כלב ים וכדומה שיש לה אור עבה, אז למה לחשוב שהרמב"ם מוציא את הדגים? הוא אומר בפירוש חי שיש לו אור. כן. כן, אבל כשהרמב"ם אומר אין דישה אלא בגידולי קרקע, בשביל מה הוא אומר את זה? בשביל מה הוא אומר את זה? זה תיאורטי, הרי אם אתה אומר שבסופו של דבר יש תולדה שהיא גם לא בגידולי קרקע, אז בשביל מה הוא אומר את זה? טוב, בסדר, נמשיך הלאה. אני שומע. עוד פעם, שמה? אין מקום בגמרא למיעוט הזה שהרמב"ם לא פוסע. איפה כתוב, אנחנו רואים בעצם לפי התירוץ הזה, זה בא למעט חול. איפה זה כתוב בגמרא? אין גישה בגמרא. אם אתה נשמע את התירוץ הזה, שהרמב"ם עושה כמו רבנן, אז תגיע לגמרא, מה זה ממעט? הרמב"ם בעצם בא לתת את המשפט הזה, הוא לא ממעט שום דבר כמו כתוב. זה לא, זה לא מקום, איך הרמב"ם פוסע את הרמב"ם הזה? לא, הרמב״ם רוצה להגיד שאל תחשוב שבן אדם מחלץ משהו מתוך משהו אחר, גם אם זה בורג מתוך בוכנה, אז הוא יהיה חייב בשום דש. הוא רוצה להגיד, דישה זה שייך לתחום עולם החי, ולא לדברים דוממים. עכשיו אנחנו אומרים שזה גם מתוך זה מה שהוא כתב על במעשר שני על מים, מלח ו... לפטריות, אז אנחנו רואים, אז גם לגבי הדברים האלה, תדע לך שלא לא יהיה שם איסור דש. גם אדם מסחוט פטריה, אז הוא לא עבר על איסור דש. אבל למה הרמב״ם היה צריך לכתוב את זה? לא בגלל פטריה, הוא היה צריך לכתוב את זה באמת כי... מה שאמרתי לפני רגע, הייתי יכול לחשוב שגם בדוממים, כאשר אני מחלץ דבר מתור דבר אחר, זה נקרא דישה. הוא אומר, לא, דישה זה קודם כל שייך לעולם החי, זה שייך לעולם גידולי קרקע. כאשר המושג גידולי קרקע הוא מושג רחב, שהוא כולל את הצמחים ואת בעלי החיים. כן, יונתן. אני לא שומע. כי זה המשך לקוצר ולכל הסדרה הזאת, שהיא סדרה... עד... רגע, בסדר. אני עכשיו בדיוק רוצה לעסוק בנקודה הזאת של עד איפה מגיע השייכות לזורע וקוצר, ומי היכן מתחיל בעצם סיפור חדש. אז בואו נחשוב עכשיו על המלאכות שבינתיים. יש לנו פה בין חורש וקוצר ואופה, יש לנו מאמר, שבזה ראינו שהבאי אומר אין הימור אלא בגידולי קרקע, ולאור מה שאמרנו, אז לשיטת הרמב״ם זה יכלול גם חי, זה יכלול גם חי, ומי שאוסף ביצים, אוסף ביצים בלול, הוא עובר על מאמר, עובר על איסור דאורייתא, וזה חשוב להגיד את זה, כי המשנה ברורה לא מדגיש את הדבר הזה, הדין של מאמר מופיע בשין מם,
בסימן שין מהם, עוד מעט נגיע לזה בבוקר. אז השולחן ערוך כותב שאסור לקבץ מלח ממשרפות המלח שדומה למאמר. זה כדעת הבעיה שאין מאמר במלח, כי זה דומם. וכן אסור לקבץ כל דבר ממקום גידולו. אומר המשנה ברורה מה זה כל דבר. היינו פירות וירקות ועצים ועשבים וכל דבר הגדל מן הקרקע. ובזה חיוב הנמיקה כשמקבצן במקום גידולם. וזהו מלאכת מאמר. לפי עניות דעתי היה צריך לכתוב גם ביצים. מי שאוסף ביצים הוא עובר על מלאכת מאמר. כי לשיטת הרמב״ם ברור ש... כמו שבדש זה כולל בעלי חיים, אז כל שכן מאמר שהוא עוד קרוב יותר לחורש וקוצר. כן. מה? לא, לא במקום גידולו. אם זה בחצר, התפזרו לו הפירות והוא אוסף אותם. אבל כל דבר שאוספים אותו במקום גידולו, לכן נתתי את הדוגמה של לול, זו דוגמה מובהקת. שם זה מקום גידולם, ובאמת יש מציאות כזאת שאדם נכנס ללול ואוסף את הביצים. זה איסור מאמר לפי מה שדיברנו. טוב, אז רגע נראה הלאה. יש לנו זורה, בורר, תוכן, מרקד ולש. עכשיו, לגבי בורר, תוכן, מרקד ולש, ברור שהם נוהגים גם בדוממים. מניין זה ברור? לגבי תוכן, מרקד ולש, זה כתוב בירושלמי וזה גם בבבלי יש לזה ביקורות. הבאתי לכם את הירושלמי על זה, זה ב-י' ג' ההן דשחק מלח חשף פלפלים חייב משום תוכן. גם חשף חספה, כלומר חרס. ההן דחשר גורגובסין מוץ חול אפר חייב משום מרקד. חול ואפר. ההן דגבל גרבסין אפר קילורין מלוגמה וסממין חייב משום לש. לגבי לש יש לנו גם בגמרא בבבלי בי"ד ח', לגבי בורר יש לנו אומנם לא גמרא, אבל רש"י בקשר למי שמאן דעביד חביתא, אז הוא אומר שהוא בורר רגבים, בורר רגבים של עפר. בקיצור, מי בורר זה כבר ברור שזה דבר שהוא לא שייך לקוצר, זה שייך לאלה שמתקרבות אל האופה, כלומר הן מלאכות שהן שייכות בכל מיני דברים שבן אדם צריך לברור, וגם לישה בדברים שהם לא שייכים למאכל דווקא. בסדר, אבל עכשיו מה לגבי הזורה? אז הזורה לכאורה אפשר לחשוב שהוא לא דומה לבורר ומרקד. למה? כי בורר ומרקד זה פשוט עניין של להוציא אוכל מתוך פסולת, פסולת מתוך אוכל, אוכל מתוך פסולת. אבל זורה, המלאכה הזאת היא אופיינית לתבועה. כי הזורה זה אתה מיד אחרי הקציר והאימור, שלוקחים את התבועה ומעיפים אותה ברוח, והמוץ מתפזר והגרעינים נשארים. המלאכה הזאת היא לכאורה מלאכה שהיא ממש שייכת לגידולי קרקע דווקא. ופה מצאנו דבר נפלא מאוד, זה המקור מספר י"ב בירושלמי. הירושלמי אומר, רקק ופריחתו הרוח חייב משום זורה, וכל דבר שהוא מחוסר לרוח חייב משום זורה. על סמך זה כתב האור זרוע בשם הירושלמי, הרוקק ומובא ברמה בשולחן ערוך, בשין י"ט, במקור י"ד, הרוקק ברוח בשבת, והרוח מפזר הרוק, חייב משום זורה. כלומר שזורה הוא לא רק בגידולי קרקע, לא רק כלומר לא רק בצמחים של בתבועה. אומר המשנה ברורה, יש לכם פה בהמשך, מפזר הרוק, לא ראינו מי שחושש לזה. כיוון זה לא מתכוון לכך. וכל שכן, זה אין זה דרך זורה, שם רבי עקיבא איגר. ואין ביאור הלכה. אז ביאור הלכה, הוא אומר ככה, בתשובת רבי עקיבא איגר סימן כף, הסתפק בשופך מים מועטים מצלוחית דרך חלון, והרוח מפזר הטיפות, אחד פונה לכאן ואחד פונה לכאן, אני חייב משום זורה.
ואלה לצדד הרבה להקל. כן? זו שאלה מעשית יכולה להיות. בן אדם רוצה לשפוך החוצה המים שהוא לא צריך אותם, יש רוח בחוץ, וזה מפזר את המים בטיפות. אז הוא אומר, אלה לצדד הרבה להקל. מדישמיתו הפוסקים הירושלמי, שמע מנה דלא סביר עלו, כן. אלא דמלכת זורא, וכאין בורר, דמברר פסולת מתוך אוכל. אבל בחולו פסולת אינו חייב משום זורא. אין פה בכלל ברור של אוכל מתוך פסולת שאתה שופך מים. וגם ברוק, ואף לדעת הרמה, יש לצדד הוא דווקא ברוק. דחמוד אין דישה ומאמר אלא בגידולי קרקע. כן, אין זורא אלא בגידולי קרקע, ואדם נקרא גידולי קרקע. אדם הוא גם כן גידולי קרקע, הוא גם כן ניזון מהמצמחים ומבעלי חיים, אז הוא גידולי קרקע. אז אם זה רוק, אז עוד שייך להגיד שזה זורא הוא גידולי קרקע. אבל מה אם סתם? זה לא היה בגידולי קרקע. אז זה לא יהיה שייך, לא יהיה מלכת זורא בדומם. ועוד אלו, ניחה לה, פסיקה שלו, ניחה לה, שמתירים, אין שם. עכשיו באה הנקודה הנחמדה. ובספר אלפי מנשה, זה היה תלמיד של הגרא, רבי נשה איליר, היה טיפוס מאוד מאוד מיוחד, הוא היה גאון גדול ואחד מתלמידיו הגדולים של הגרא, אבל הוא עסק גם במדעי הטבע. היו לו פטנטים, הוא המציא פטנטים, ובכלל, בן אדם מאוד מיוחד בכל מיני מובנים, מפורסם בתקופה ההיא, אחר כך בדורות המאוחרים פחות מפורסם, אבל יש לנו בוגר של הישיבה שלנו שהוא כותב עכשיו דוקטורט על רבי מנשה איליר, על היהודי הזה, רבי מנשה איליר. טוב, בכל אופן, דסברג. בספר אלפי מנשה, שזה ספר קטן של חידושים שלו, של רבי מנשה איליר, דברים מאוד מעניינים ומיוחדים, פירש, לכוונת הירושלמי, ומעביר 400 ברשות הרבים על ידי הרוח. והוא על דרך דוגמה, פירוש, זה כמו בזורא, אף דה הרוח הוא מסייעתו, אפילו אחי חייב, כן, ברוקק, דה עברתו על ידי הרוח, גם כן חייב. והמשנברוה אומר, והוא נכון. למה זה כל כך ברור שזה נכון? זה נסתכל עוד פעם בלשון של הירושלמי. הלשון של הירושלמי, ב-י"ב, רקק בפריחתו הרוח חייב משום זורא. באופן פשוט, כאילו, אתה אומר, חייב משום זורא? מה? זה לכאורה מדבר על מלאכת זורא. אבל ההמשך, וכל דבר שהוא מחוסר לרוח, חייב משום זורא. זה כבר מורה שזה לא כפשוטו מדובר פה על מלאכת זורא, אלא כל דבר שהוא מחוסר לרוח. מה פירוש? כל מלאכה שאתה עושה ביחד עם רוח, זה אתה חייב משום זורא. מה זאת אומרת כל דבר שהוא מחוסר לרוח? אם אני זורק איזה משהו קל להעביר, איזה נוצה להעביר, והרוח תעיף אותה, זה זורא. מה זה שייך? הרי ברוקק אתה יכול להגיד, זה מתפזר, אז זה דומה לזורא. אבל בדבר אחד שאתה זורק אותו לרוח, זה לא יהיה זורא. אלא מה זה כל דבר שהוא מחוסר לרוח? אם למשל אדם תוכן בעזרת הרוח, כן? יש איזה משהו, תחנה שמסתובבת ברוח, אני מפעיל אותה, אז כשאני מפעיל אותה והרוח מסובבת אותה, אני חייב משום תוכן. וכן על זה הדרך, כל דבר שהרוח עוזרת לי, אני חייב במלאכה. מנין אני יודע את זה, שזה לא גרמה באלמה? מי זורא? אז זה הפשט של זה רקק בפעילתו הרוח שהוא חייב משום זורא. לא, הוא חייב משום מעביר 400 ברשות הרבים, הוא רקק 400 והרוח סייעה לו. זה הפשט בירושלמי. אז במילא נפל פיתה בבורה, אין בכלל דבר כזה שזורא, שבמים יש זורא. אז זה לא צריך בשביל זה לא את שהאדם הוא גידולי קרקע ולא שום דבר. טוב, אז לגבי זורא, אנחנו יכולים להישאר בזה שזורא הוא רק בגידולי קרקע. עכשיו, כן. יפה, בסדר, הירושלמי סובר אחרת. הירושלמי אומר שמכאן יש ללמוד לכל מלאכה בשבת, אולי לא רק לענייני שבת, אבל ודאי לענייני שבת, שנעשית באמצעות הרוח, שכן חייבים עליה. שזה לא גרמה, נכון? זה לא כל כך מוצמח להגיד גם הרוח מזרח. זאת אומרת, העיקרון הוא בזורא, שם זה מציאותי ורגיל. אבל אם מישהו משתמש ברוח, כמו שזורא משתמש ברוח, אז הוא בעצם מיישם את אותו רעיון. גם במלאכה אחרת, למה לא? אם אתה רוצה להעביר מקום למקום, ואתה עושה פורות, ודאי שאתה משתמש בכוח שלך. מה זה משתמש את הרוח? אתה מדטל את הרוח לאותה מטרה. לכן סיבה שיהיה למלאכה הזו,
זה סוג אחר של ברירה, זה לא בדיוק אותו דבר. טוב, עכשיו אנחנו נגיע לעוד דבר מחודש ומעניין, שאני שמעתי מהרב סבתו שכבר לפחות שיעור א' נגע בזה באחד השיעורים הקודמים, למרות שעוד לא הגעתם לשם, ודרך אגב זה חבל שאתם עוד לא הגעתם לפרק שמונה שרצים, אנחנו התכוונו שנקיף את העניינים של המלאכות במשך החורף, ואם זה הולך לאט מדי אז זה לא יקרה. אז אם כן, בדף קוף זין עמוד ב', הגמרא אומרת, אמר מר ברמדורי, אמר שמואל, הושיט ידו למאי בהמה ודלדל עובר שבמאיה, חייב. מה פירוש דלדל? כלומר הוא עקר אותו, עקר את העובר מהמאיים של הבהמה, וכמובן שהוא הפסיק לחיות. מה הייתה? מה אמר רבא ברמדורי אסבר עלי? לב אמר רב ששת היימן דתלש קשוטה מהיזמה והיגה, מחייב משום מוכר דבר מגידולו, החנמי מחייב משום מוכר דבר מגידולו. אמר רביי, היימן דתלש פיטרה מאונה דחצווה, מחייב משום מוכר דבר מגידולו. הגמרא מקשה על זה, מהתנקוב, אומרת, שם זה לב עין רוביטה, אחה עין רוביטה. אם זה המקום הטבעי של הדבר הזה ששם הוא גדל, אז זה נקרא עוקר דבר ממקום גידולו. מה הפירוש עוקר דבר ממקום גידולו? באופן פשוט, ראשונים אחדים כתבו שלגבי עובר הכוונה לנטילת נשמה, שהוא בזה הוא הורג אותו. אבל תראו את הירושלמי, י' א', רבנן דקסרין אמרין, ההן דצד קברה, דג, וכל דבר שאתה מבדילו מחיותו, חייב משום קוצר. עד עכשיו חשבנו שזורע וקוצר זה ודאי שייך רק בצמחים, לא שייך לדבר על בעלי חיים קוצר. אבל הנה הירושלמי שאומר שמי שמוציא דג מהמים חייב משום קוצר, ותסתכלו עכשיו גם בדף צדיי עמוד א', בחולב, רש"י על מפרק אומר, כמו מפרק מסוי שפורק אוכל ממקום שנתכסה בו, והבה תולדה דדש. ואיד דאמרה, תולדה דקוצר. שמי שחולב, הוא קוצר, הוא מוציא את החלב מהמקום שלו, מקום שהוא חי שם. ולא היא. דלב מחובר הוא, אלא פקיד והקיר, וקאי בעתיני הדד, כתבועה בקשיה. הוא אומר, הוא לא מחובר, אלא הוא פקיד, זה בלשון של הגמרא בכתובות, על דם מפקד פקיד. שזה, הוא אומר, זה לא יכול להיות שזה נקרא קוצר, שאתה מוציא את החלב החלב לא גדל שם, הוא לא מחובר למשהו. הוא פקוד שם, הוא נמצא שם, אז זה רק פעולה של דש, זה לא פעולה של הקירה במקום גידולו. חלב זה, הוא לא גדל בתוך הדד. אבל רואים שמצד זה שזה בבעלי חיים, זה לא מפריע לרשי. רש"י היה מוכן לקבל שיש קוצר בבעלי חיים. רק הוא אומר, זה לא מתאים להגדרה של קוצר החלב. אבל לא זה שזה בעלי חיים. עכשיו נחזור להגמרה בקובזיין. אז כשהגמרה אומרת שהושיט ידו למי בהמה ודלדל עובר שבמאי החייב, ועל זה אומר רבה, שמה ההסבר? כמו מאן דתלש קשוטה מאיזמי ביגי. כלומר שזה צמח טפיל שהוא התגדל על צמח אחר. אז הוא חייב משום עוקר דבר במקום גידולו. עיד מאן דתלש פיטרה מאונה דחצבה. מה זה פיטרה? רש"י אומר פטריות. תסתכלו ברב ניסים גאון פה למטה. מאן דתלש פיטורה הן פטריות. שהזכירו במסרת ברכות, על קמינו פטריות, אומר שהכל נהיה בדברו, וכשהנו קמינו פטריות לא בגידולי קרקע נינו, ורמינו בריק הבאי, מרבי מערק הרבי, מנק מאוויר הקייניק. כלומר, הפטריה היא לא צמח, היא גדלה מהאוויר. אז פטריה היא לא צמח, ואתה אומר שהוא עוקר דבר ממקום גידולו, והעובר הוא לא צמח, ואתה אומר שהוא עוקר דבר ממקום גידולו, הוא כמו פטריה שעוקרים אותה מהדלי, משפת הדלי. אז הנה לנו הרי ודאי שעל פטריה לא נגיד שזה נטילת נשמה.
אז כמו שפטריה שאתה עוקר אותה משפת הדלי, זה משום קוצר, אז לפי ההשוואה שהגמרא משווה, משמע שגם הבבלי מתכוון שזה משום קוצר. לא חולק על הירושלמי. אומנם הרמב"ן אומר במקום שנראה הוא מביא את הירושלמי, הוא אומר נראה שהבבלי חולק על הירושלמי. אבל לפי מה שאנחנו אומרים עכשיו, שפטריה, הרי כידוע פטריה היא לא צמח ולא חי, אתם יודעים את זה? גם אני לא ידעתי את זה בדיוק, אבל הסתכלתי באנציקלופדיה. פטריה היא לא שייכת לא לצמחים ולא לבעלי חיים. ולכן גם הרמב"ם אומר, הספרה אומר שזה לא גידולי קרקע, אבל בשום מובן. זה סוג בפני עצמו, זה ממלכה, הפטריות. יש כמות אדירה של סוגים של פטריות, אבל בכל אופן, מבחינה מדעית, זה לא צמח ולא בעל חיים. זה משהו שונה. אז אם אתה אומר על זה שזה נקרא עוקר דבר במקום גידולו, שהוא ודאי קוצר, אז למה לא לומר שגם המדלדלת העובר? אבל פה יש דבר מעניין, שהרמב״ם מביא את העניין הזה של פיטרה במאונה דחצבה בלשון אחרת. תראו את ההלכה במקור זין, הלכה ג'. הקוצר כגוגר את חייו ותולש תולדת קוצר, וכל העוקר דבר מגידוליו חייב משום קוצר. לפיכך, צרור שעלו בו עשבים וקשוט שעלה בסנה, ועשבים שצמחו על גב החבית. זה הפיטרה. הפיטרה במאונה דחצבה, הוא כותב עשבים שצמחו על גב החבית. אני לא יודע להסביר את זה, כלומר זה תמוע, כי גם רבנו חננאל וגם רב ניסים, שהרמב״ם סומך עליהם תמיד, אומרים בפירוש שזה פטריות. אולי הרמב״ם שינה מפני שהוא חשב שפטריות לא יכול להיות עוקר דבר מקום גידולו, כי זה לא צמח. זה לא קוצר. כלומר, הרמב״ם סבר כמו שהרמב״ן אומר, שהבבלי לא מקבל את הירושלמי. שהעובר הזה שמדלדלים אותו הוא משום נטילת נשמה. אז ממילא, בדברים, הדוגמאות הבאות שהם משום קוצר, זה צריך להיות צמחים. אז לכן הוא אומר שזה עשבים ולא פטריות, כי פטריות גם כן לא יכול להיות קוצר. אבל זה תמוע, כי מה? עשבים על החבית בכל מקרה לא גידולי קרקע. מי? בסדר, אבל זה צמחים. הצמחים, זה החידוש של הגמרא, שקוצר זה לאו דווקא מקרקע. לא כתוב שזה צריך להיות גידולי קרקע. קוצר זה ממקום גידולו, זה מה ממקום חיותו, כן? הגמרא אומרת, מקום שהוא עין ורביטה, משם הוא עוקר דבר מגידולו, כן? השאלה היא רק, אם יש, אז מה זה עוקר דבר מגידולו? הרמב"ן אומר, יש שני סוגים, יש בחי שזה נטילת נשמה, יש בצומח שזה קוצר, אבל בשביל שזה יהיה קוצר, אז צריך להיות שזה יהיה צומח. אז הרמב"ם אומר, כן, במדובר פה באמת על עשבים, לא מדובר על פטריות. אבל זה תמוע, כי הלשון פיטרה, לכאורה זה פטריה. ככה פרשו רבנו חננאל ורב ניסים, שניהם אומרים פטריות. אז מה פתאום הרמב"ם חושב שאפשר לפרש את פיטרה בתור צמח? זה לא ברור, אבל בכל אופן זה מעניין שבסופו של דבר אנחנו אומרים שהקוצר הוא גם כן יכול להיות לא רק בעולם הצומח. אלא בעצם אם אנחנו מסתכלים על כל הסדרה, אז יש פה אפשרות די רחבה לזה שלמרות שהתחלנו מקוצר, אנחנו בעצם הולכים ועוברים לכל עולם החי, כל העולם הביולוגי, כולל פטריות שזה לא צמח ולא חי. ואחר כך מגיעים גם במבשל לדומם. ובתוך השרשרת הזאת, יש גם ויכוחים, יש את הוויכוח של אביי ורבא לגבי מאמר, ואת הוויכוח של רבי יהודה ורבנן לגבי דש, אז סך הכל יש פה באמת איזה מבט מעניין, כללי, על כל הסדרה הזאת, האם אנחנו מייחסים אותה להתחלת הסדרה, דיינו לקוצר, לזורע והקוצר, שזה בגידולי קרקע ממש, או שאנחנו הולכים ומתרחקים מזה לכיוון האופה. עוד דבר אחרון, לגבי בורר, כדאי להזכיר, מי שלא ידע או ראה את זה, שיש מחלוקת מעניינת בין האור שמח למשנה ברורה.
לגבי זה שבורר הוא גם בדברים דוממים, זה מקובל. זה אמרנו, רש"י אומר את זה, וזה כתוב גם ב... זה מופיע גם בירושלמי, ובקיצור, לגבי בורר מוסכם שזה גם לגבי דומם. אז התז כתב שבורר שייך לא רק בצמחים, אלא גם בכלים. אומר האור שמח שזה פליטת קולמוס של התז, שהוא אמר כלים. למה? כי הוא אומר מסיבה אחרת. בורר צריכה להיות, בורר שייך במקום שיש בלילה, שיש משהו בלול, מעורבב. הוא אומר, כלים זה לא יכול להיות דבר מעורבב. מישהו משתמש בשתי צלחות ביחד באופן מעורבב? אם יש לך דבר שאתה יכול לקחת אותו בתערובת ואתה מפריד אותו, זה נקרא בורר. אבל אם זה דבר שאי אפשר בכלל להשתמש בו בתערובת, אי אפשר להשתמש בבגדים בתערובת או בצלחות בתערובת. אז הוא אומר, שם לא שייך בורר בכלים. לעומת זאת, המשנה ברורה כותב, כתבו האחרונים דועדים בכל דבר כשהם שני מינים, כגון כלים ובגדים שייך ברירה. האור שמח אומר שזה לא שייך, זה הבנה לא נכונה בתז. התז אמר דברים שהם לא צומח, אבל הוא הזכיר כלים, אבל זה בפלטקול מוסו כלים. אז הביאו המחברים אחריו שזה גם בכלי, אבל הוא אומר, טעו בזה, זה מלאכת בורר, צריך שיהיה בלול, ואין זה לא בכלים ולא בבגדים. אפילו הרבה הערות, בכבוד. פוצע אדם. ודאי, לא, זה גם ברור שמצד האמת, שאדם הוא ממה האדם ניזון, ניזון מהצומח ומהחי. שמה? טוב. יישר כוח.